רוצה להתחיל? התחלנו. עוזי צלם, פה זה פינת ירק עם תבליני תה ותבליני מרק. בדרך כלל עושים פינת ירק לפי מה שהבעל הבית או המזמין רוצה. פה יש ננה, מנטה, שיבה, לימונית, פטרוזיליה, שמיר, רוקט, בזיליקום. טוב, פה יש לנו דשא חדש. פה יש לנו דשא חדש מסוג אלטורו. זה דשא שנמכר כ-90% בארץ, דשא מצוין. זה לא דשא חורפי, זה דשא קיצי, אז בעוד חודש או פחות הוא יתכנס לתרדמת, בסביבות אפריל הוא ייכנס לעבודה ירוקה. פה יש לנו שוב קטע של גינה יבשה, של אבן סלע מנוסר, עם אבן סומסומיה ששמים גם בגני שעשועים, כמה עצי נוי ופרי הדר, אבל הפרי הדר אתם רואים שהם קצת צפופים, זה לפי המזמין, הוא טוען שהוא רוצה לגזום אותם, הוא רוצה שהוא בוסטן צפוף. לפעמים לא עושים את זה הכי מקצועי, לפעמים עושים את זה מה שהמזמין רוצה, אבל זה גם ייתן פרי. פה יש לנו גדר היקפית של אוק חרוג, בורשי טוטם, צמחי ריח כמו הקולוניה, צנטרום, לילי. טוב, בשלבי הקמת הגינה פה תוכנן איזושהי פינה של מסלע מאבן חירבה, אבן שפורקה מבתים ישנים, עם עץ נוי פורח, פרחים עונתיים במסלעה. אנחנו חוזרים לפה לאוג ולעדת העגול. האזור הפנסי יותר זה הפרחים פה, הפינה של הכניסה לבית. עוד פעם, זה פרחים שנקראים רב שנתי, אבל בקיץ אנחנו מחליף אותם בחורף, הם יככבו והם ינצחו, הם ייתנו את רוב ההדרם, אבל בקיץ נצטרך להחליף אותם כי הם יהיו בסך הכל בצורה מאוד מאוד ירודה. קדים יפהפיים מבוססים, מערכת השקיה ממוחשבת, כיסוף מבוסס, הרכפות יפהפיות של החורף. עוד פעם, פרחי לילה של הצנטרום לילי או הצנטרום, לוהרי שמככב בחורף, סלסלות הכסף, הסגולות והלבנות. בואו נמשיך הלאה. יש לנו פה מסלעה שבנינו מאבן חירבה, כמה סוגים של טוב וקרקטות שזה רעפים שבורי וחובסים, עצי טרופיים, עצי קוקוס ששתלנו, הטריקולור הגדול שהוא מאוד יפה כפסל בצמח פיקסים, צמחים יפהפיים של החורף. בואו. זו פה הגינה מסתיימת עם פריחים רב שנתיים, ארץ ישראלים וטרופים. כמובן שהושתלה פה מערכת השקיה, מערכת דישון, יריות מתחת לטוף כמו שצריך, ריסוס למניעת עצביה מתחת ליריות. פה יש עוד שתי